שונא להיות רציני, אבל חייב. למי שלא מכיר אותי, קוראים לי יקיר, אני סטרימר ויוצר תוכן כבר אזור 5 שנים. יצרתי תוכן בהתחלה פה ביוטיוב, כל מיני שידורים, ובמהלך כל הזמן שנהייתי סטרימר, בוא נגיד, I had it easy. לא היה לי קשה מדי להצליח, אני לא אוהב להגיד את זה גם, אבל כן, המספרים הגיעו בשלבים מסוימים, בין אם זה היה בטיקטוק, בין אם זה היה ביוטיוב, ובין אם זה היה בטוויץ'. הייתי עומד על ממוצע של 100, 200 צופים, 300 צופים אפילו בשלבים מסוימים, ובשנה האחרונה היה נורא קשה. אני התחלתי לראות ירידה בצופים, ולא ידעתי למה, עד שגיליתי שישראל חסומה מלפתוח משתמשים בטוויץ', הפלטפורמה שעברתי אליה כדי לשדר. אבל גם לאחר מכן, הצופים המשיכו לרדת, וכבר התחלתי להבין שיש בעיה יותר ביצירה שלי ובתוכן שלי עצמו, למרות כל הבעיות שיש בטוויץ'. ובחודשיים האחרונים אני עשיתי מעין שינוי פאזה כזאת, התחלתי לראות מזה תוצאות, כל מיני סרטונים שאולי קפצו לכם בטיקטוק, באינסטגרם, בשורטים. אני התחלתי לראות גדילה וצמיחה באופן שלא ראיתי בשנתיים האחרונות אפילו, ואני נורא התלהבתי מזה. זה מאוד שימח אותי לראות שהיצירה שלי מניבה לי פירות, ושאני אשכרה קוצר אותם לשם שינוי, ולא נשאר תקוע במקום כמו שאני הייתי. וגם בפן של הסטרימים אני מרגיש שהשתפרתי משמעותית ממה שאני הייתי בשנתיים האחרונות ובשנה האחרונה אפילו, ואני מרגיש שהסטרימים שלי עוברים בצורה הרבה יותר חלקה, ואני הרבה פחות מאולץ ממה שאני הייתי, הכל פשוט זורם לי באופן הרבה יותר נוח. היי, יקיר מהעתיד כאן. אני מקליט את זה מהחדר כי פשוט באמצע הצילומים אחד הקבצים נפגם. אני אשלים את מה שאני אמרתי שמה ולא צולם. בקיצור, אני התחלתי לראות את הנתונים שלי עולים בכל הפלטפורמות באופן די עקבי, וזה באמת הרגיש לי מדהים. אני הרגשתי שאשכרה מגיע לי הדבר הזה, ושאני השקעתי מספיק כדי שהדבר הזה יגיע אליי ושהנתונים יעלו ככה. הנתונים פשוט עלו באופן ממש עקבי ונשארו גבוהים. זה לא שהם עכשיו ירדו עם הזמן או משהו, זה פשוט נשאר במקום טוב. התחלתי להרגיש שמכאן אני בדרך טובה, ואני מכאן ממשיך ועומד להצליח עוד יותר ועוד יותר מכאן ואילך. זה באמת הרגיש ככה עד ליום שבת האחרון. אני הייתי באמצע שידור כרגיל, ובאמת שהכל היה מצוין, הכל היה מדהים, היה לי אחלה של לייב, אני שברתי את השיא של הסאבים שלי באותו הלייב של אי פעם, שהיה על 168, והגענו ל-180 סאבים באותו הסטרים, ופשוט קיבלתי התראה מה-OBS, שזאת התוכנה שאני משדר דרכה, שהסטרים מתנתק. ואני לא הבנתי כל כך מה קורה, מה הלך, מה מימו. אחרי כמה דקות שאני לא באמת מבין מה קורה בדיוק, אני מקבל שיחה משו, שהוא חבר קרוב שלי וגם יוצר תוכן בעצמו, שאני קיבלתי בן. אז אני כמובן ישר נכנסתי למייל שמחובר למשתמש טוויץ' שלי, ובדקתי על מה קיבלתי בן, ואני רואה שאני קיבלתי בן לתמיד. ומכאן אני אחזיר את זה ליקיר מהעבר שימשיך אותי מפה. ההסבר היחידי שקיבלתי לבן היה הסעיף עצמו שעברתי עליו, והם אומרים שאני עברתי על סעיף שנקרא Violent Hate Speech, שזה דברי שנאה אלימים. בין השורות של הסעיף הזה רשום הסתה לרצח על רקע אתני. שזה נורא אירוני, טוויץ'. זה מאוד אירוני שאתם מביאים לי בן על הדבר הזה. עכשיו, מילא אם אני הייתי באמת כותב איזה משהו hateful או איזה משהו כלשהו שיכול להתפרש בצורה של הסתה לרצח, הסתה לשנאה, או משהו כלשהו כזה. לא נעשה משהו קרוב לזה אפילו, אי פעם. והם עוד אומרים שאני עשיתי את זה בצ'אטים. לא הסבירו לי שום דבר על הבן, לא הביאו אפילו לוגים של הצ'אט, שבגללו קיבלתי בן. בסך הכל הביאו לי אך ורק את הסעיף עצמו שעברתי עליו כביכול. אני אגיד לכם את האמת, זה פשוט מבאס ודי מתסכל שאחרי הגריינד שנתתי בחודשים האחרונים לקבל את החרא הזה ככה משום מקום, אני באמת קראתי את התחת שלי בחודשים האחרונים מבחינת תוכן, כי אני באמת אוהב את זה, ואני באמת רוצה לקחת את זה קדימה, ואני לא רוצה להישאר תקוע במקום שאני הייתי בו עד עכשיו. 3.5 שנים שאני בונה קהילה משל עצמי, משקיע בה, נותן כל מיני קונספטים חדשים ורעיונות חדשים, בין אם זה לייבים של IRL, בין אם זה כל מיני תחרויות, כל מיני סטרימים מיוחדים שאני הייתי עושה, או סתם פשוט סטרימים שאני מדבר עם הקהל שלי, נטו לכיף, נטו ליהנות מהרגע שלי בתור סטרימר עם הקהילה שיצרתי, ובנוסף לכל זה, אני הייתי טוויץ' פרטנר.
שמי שלא יודע, אין הרבה פרטנרים בישראל, ולהיות טוויץ' פרטנר בישראל, לפחות אז, עד עכשיו אולי אפילו, כן הרגיש מיוחד במקום מסוים שהצלחנו להגיע לרף הזה, וכן מעריכים אותי מספיק כדי להגיד לי, היי, אנחנו מעריכים אותך מספיק, אתה פרטנר, אתה שותף שלנו. מסתבר שזה לא עוזר ברגע האמת, כי הם מביאים לך פשוט פרמבן על כלום ושום דבר, ושולקים ממך נתח די גדול מהפרנסה שלך בכלום זמן. אני בגריינד מטורף, ולא הייתי רוצה שזה מה שיגרום לחר הזה להפסיק פתאום, אבל הם החליטו שזה מה שהם עושים, וכרגע אני בפרמבן מטוויץ', וצריך לראות מה עושים מכאן. את האמת שאחרי הסרטון שהעליתי על טוויץ' פעם אחרונה, אני קיוויתי לפחות שזה יהיה הסרטון האחרון שאני אצטרך להוציא עליהם, שיהיה שינוי עד עכשיו, שנה קדימה, אבל זה די לא המצב, וממש מבאס אותי שהיינו צריכים להגיע למצב שאני אצטרך באמת לדבר על כל החרא שהולך כאן, כי חשבתי שהחרא הזה ישתפר עד עכשיו, ומסתבר שלא, מסתבר שדברים רק נהיים פה הרבה יותר גרועים, וזה רק קצה הקרחון לבן שלי. היי טוויץ', היי דן קלנסי, אתם רואים את זה? זה מה שאתם זורקים עליו אלף. יש משהו אחד שאני רוצה לדבר עליו, ששכחתי להזכיר מקודם, וזה למה אני בכלל המשכתי לשדר בטוויץ' אחרי הסרטון הראשון שהעליתי עליהם. אתם יודעים, עם זה שהם חוסמים את ישראל מלפתוח משתמשים פה. והסיבה היא מאוד פשוטה, אני המשכתי לשדר שמה נטו מהסיבה שפשוט רציתי בכוח להביא להם נוכחות ישראלית, נוכחות יהודית על הפלטפורמה שלהם, לא משנה כמה הם ישנאו אותנו. ובעיקר בגלל שהמטרה הראשונה שלהם בכל הבן הזה שהם הביאו לישראל מלכתחילה לשנה שלמה, היה להרחיק ישראלים מהפלטפורמה שלהם. הם לא רוצים ישראלים בפלטפורמה שלהם, ואני רציתי בכוח לתת להם בפנים, היי, אנחנו כאן, אנחנו לא עוזבים. אבל הם הוכיחו לי עד כמה הם לא רוצים לראות אותנו כאן עם הפרמבן הזה, אז בסדר. בואו נדבר עליהם ועל המדיניות שלהם, וגם על הסטנדרטים הכפולים שלהם על הדרך. ובשביל זה אני צריך לדבר על סטרימר מסוים. הלו, הוא הסטרימר האהוב על כולנו כאן בישראל, שליח ההסברה הישראלית, הנציג שלנו באום, חסן נבי. חסן פייקר הוא סטרימר פוליטי, תחת הכינוי חסן נבי בטוויץ', משדר כבר שנים שם, מדבר על כל מיני נושאים בעולם, וביניהם גם הקונפליקט הישראלי-פלסטיני. ובוא נגיד ככה, הוא לא מחבב אותנו כל כך. הבן אדם משתמש בפלטפורמה שהוא צבר ובקהל שהוא צבר כדי להפיץ מסרים מאוד רדיקליים, מאוד אלימים, מאוד פוגעניים בכל אופן אפשרי שאפשר לתאר לעצמכם, כנגד נבחרי ציבור, כנגד ישראלים, כנגד ציונים, כנגד כל דבר שלא מסכים איתו בערך. ודוגרי גובל בטרוריזם כבר על סמך דעות פוליטיות, כמו להתנקש בסנטור בארצות הברית על סמך דעה שהוא הפיץ. ואנחנו רואים עד כמה זה משפיע. יש לנו דוגמה מאוד טריה לזה, צ'רלי קירק. מי שלא מכיר את צ'רלי קירק או חי מתחת לאבן, צ'רלי קירק הוא אקטיביסט פרו-ישראלי, ימני, שהיו לו דעות שאני בשיא הכנות לא מסכים איתם לגמרי, או לא מסכים איתם בכלל עם רוב הדעות שלו, אבל בסופו של דבר הסיבה שהוא נרצח זה פשוט דעות. ואנשים כמו חסן שדוגלים באלימות פוליטית ודוגלים ברצח פוליטי, בסופו של דבר הם הגורם המרכזי לכך שמישהו כמו צ'רלי קירק פשוט נרצח. ונחשו מה? הוא לא בבן. ומעבר לזה שהוא לא בבן, המון סטרימרים אחרים מקבלים בן בדיוק באותה צורה, לא מקבלים שום הסבר הגיוני על הבן שלהם, לא מקבלים שום לוגז על הבן שלהם, הם פשוט מקבלים פרמבן והם אמורים לחיות עם זה, לחיות עם העובדה שנתח ענק מהפרנסה שלהם וההכנסה שלהם פשוט נעלמת להם בן רגע על כלום. ואם אתם אפילו תוהים לעצמכם עד כמה מסובב זה ועד כמה הבן אדם הזה רדיקלי ונפיץ את השנאה הזאת ככה, הנה לכם לקט. אני אביא לכם חלק מאוד קטן ממנו כדי שתבינו במי מדובר. I'm sick and tired of it. Left-wingers, liberals, you need to be fucking showing your opponent's guts on there, okay? You need to be gutting them. You need to be shanking these motherfuckers and letting their intestines just ride on stage. What the fuck is this shit, man? Slice them up, slice them and fucking dice them. What the fuck is this? You could not have had a bigger fucking layup than a horrible candidate like Herschel Walker. This will never happen, but in a totally just world, regardless of your background, any kind of fucking Zionist tendency should be treated in the same way as being a fucking rabid neo-Nazi. You shouldn't even let someone be the fucking local dog catcher as Felix was posting if they've ever exhibited any sort of positive feelings about the state of Israel. I'm so serious about this. 874 Bellevue Drive, and I'm gonna kill you with my AR-15. Like, that's what the
That's the type of messages they were leaving in this dude's office, and he's resigning. Like, he's literally, this is his last term. So I think that people are a lot more radical. Well, my understanding is that the property owners who have properties there choose just not to rent it at all. Yeah, kill As a them. result. Kill those motherfuckers and murder those motherfuckers in the street. Let the streets soak in their fucking red capitalist bloods, dude. הוא כן קיבל בן ליום, ביום שהוא בחר לקחת בו חופש. כן, לא יודע. בקיצור, בשיא הכנות, אני פשוט חושב שיש פה דאבל סטנדרט פסיכי, והם לא יודעים איך לנהל את החוקים שלהם, שהם הציבו לעצמם בסופו של דבר, באופן שווה סביב כל היוצרים שלהם וסביב כל המשתמשים שלהם. וזה דפוק אחוז שרמוטה, אבל רק אחרי הרצח של צ'רלי קירק, אנשים התחילו להתעורר שם בקונגרס בארצות הברית, בנוגע לכל הרדיקילציה של המשתמשים שלהם, ובנוגע לזה שדוחפים לאלימות בכל פלטפורמה אפשרית כמעט. זימנו את דן קלנסי לשימוע, המנכ"ל של טוויץ', זימנו את המנכ"ל של סטים לשימוע. אם אתם לא יודעים, יש שם משחק שליטרלי אתם רוצחים שם חיילים. זימנו את המנכ"ל של דיסקורד גם לשימוע. בואו, אני לא צריך להסביר לכם מה הולך בדיסקורד. וגם את המנכ"ל של רדיט, שגם שם לא חסר דברים מטורפים ופסיכיים לגמרי שהולכים שם. אבל שאמזון נתנו לזה להיגרר עד כדי כך, כדי שנגיע למצב הזה מלכתחילה. אני מאוד מקווה שזה יניב תוצאות כלשהן, ודן קלנסי יפוטר, כי עם כל הכבוד, אפילו עם זה שאני בבן, לא לגיטימי שפלטפורמת הסטרימינג הכי גדולה בעולם מנוהלת על ידי בן אדם כזה מטומטם. היי, כן, אז בנוגע למה אני אעשה מכאן ואיך אני מתקדם מהבן הזה ואילך, כן הגשתי ערעור על הבן הזה, אני כן מקווה שהם יורידו את הבן הזה, אבל כך או כך, אני לא סומך על הפלטפורמה הזאת יותר, אני לא סומך על המנהל של הפלטפורמה הזאת יותר, ולכן, החלטתי לעבור לשדר בקיק. פלטפורמה שתכבד אותי טיפה הרבה יותר מטוויץ' שעושים פיק אנד צ'וז את מי לכבד ואת מי לא. היוזר שלי הוא בדיוק כמו פה, בדיוק כמו בטוויץ' שהיה, פשוט פורסי עם 3E. מקווה מאוד לראות אתכם שמה, וכן, נתראה.